אני בטוחה שיש לך ולך משהו שאתם רוצים להגשים. אני בטוחה שיש איזשהו תשוקה, שמשהו מסוים שאתם כבר שמעתם עליו, דיברתם עליו, חשבתם עליו, ואתם רוצים שכבר הוא יהיה בחיים שלכם. זה יכול להיות במעגל החיים בכל תחום. זה יכול להיות בהצלחה עסקית, זה יכול להיות בחידוד הזיכרון, זה יכול להיות בבריאות, ברצון סוף סוף לאכול בריא, להיכנס לאורח חיים בריא. זה יכול להיות בפעולות מקדמות עסקיות. מעגל החיים. מה עלינו לעשות כדי שזה יקרה? אז קודם כל, להחליט שאנחנו באמת רוצים את זה. אחד. שתיים, שאנחנו מחויבים לזה. שלוש, שאנחנו לוקחים הרגל אחד שקשור לזה ומשרישים אותו בחיים שלנו, אבל במקביל מוציאים את ההרגל האחר שגרם לזה לא לקרות. למשל, לייצר קורס דיגיטלי, אוקיי? לדוגמה, אנחנו צריכים להכניס לעצמנו הרגל אחד שקשור לניהול זמן על מנת לטפל ספציפית בחומרים שאנחנו רוצים לקורס הדיגיטלי, ולהשריש ולהוציא מתוכנו את גנבי הזמן, אולי וואטסאפ, אולי פייסבוק, לתקופה מסוימת, על מנת שנוכל לעשות את זה. עוד אפשרות, נגיד שאנחנו רוצים לאכול בריא, אוקיי? אז אנחנו צריכים, לדוגמה, להכניס הרגל שהוא הכנת אוכל על פי קופסאות. זה האוכל שלי היום, באהבה, בשמחה, בלאהוב את אותו אוכל, אבל זה האוכל שלי היום. ולהוציא הרגל של אני לא מסודרת, שאני יוצאת ליום מה שיהיה, יהיה. הבנו? להכניס הרגל חדש, להוציא הרגל אחר, שמעכב לנו את אותו מטרה שאנחנו רוצים להצליח לקבל, להשיג ולהכניס לחיים שלנו. אז בהצלחה!